פסוריאזיס היא מחלת עור כרונית שחלק מהסובלים ממנה גם מפתחים דלקת מפרקים פסוריאטית או ספחתית. המחלה מתאפיינת במגוון רחב של ביטויים קליניים, החל ממחלה קלה הפוגעת במפרק אחד בלבד, דרך מעורבות של מפרקי האגן ועמוד השדרה, ועד מעורבות רב מפרקית. מהם סוגי המחלה השונים ומהם הגורמים לה? על כך בסרטון הבא. דלקת מפרקית פסוריאטית יכולה לפגוע בכל מפרק בגוף, ולפי מיקום המפרקים המעורבים ניתן לסווג את החולים לקבוצות שונות. נהוג לחלק את החולים לחמש קבוצות. חשוב לציין שהחלוקה אינה מלאכותית, ורוב החולים יסבלו משילוב של תת קבוצות. קבוצה ראשונה היא דלקת מפרקית סימטרית, שמערבת מפרקים קטנים וגדולים בגפיים עליונות ותחתונות באופן סימטרי בגוף, בתמונה קלינית שדומה לדלקת מפרקית רומטית או שגרונית. קבוצה שנייה הינה דלקת מפרקית אסימטרית, שפוגעת במספר קטן יחסית של מפרקים בגוף באופן אסימטרי. הינה הקבוצה הגדולה ביותר, כמעט 70% מכלל החולים עם פסוריאטיק ארתרייטיס. קבוצה שלישית מכונה פסוריאטיק ספונדיליטיס, דלקת שפוגעת בעיקר בעמוד השדרה ובמפרקי האגן. קבוצה רביעית היא מאפיינת חולים שהדלקת פוגעת אך ורק במפרקים המרוחקים של כפות הידיים, ה-DIPs, והקבוצה הקטנה ביותר היא מחלה דלקתית קשה, שגורמת להרס מתקדם של המפרקים ונקראת פסוריאטיק ארתרייטיס מוטילנס או פסוריאטיק ארתרייטיס הרסנית בעברית. מאפיינים נוספים לדלקת מפרקים פסוריאטית הינה הופעה של נפיחות ודלקת לאורך כל האצבע, שמקנה לו מראה של נקייה ונקראת דקטיליטיס, וכן מעורבות של הציפורניים באחוז מאוד גבוהה של חולי פסוריאזיס.